וואו, שלום אנשים. אוקיי, אז זוכרים את המדריך הקודם שלי? במדריך הקודם שלי, המדריך שלי היה באנגלית, אני הסברתי לכם איך לגזור תמונות, יותר נכון לרנדר, בעזרת הפנטול, כלי העט, וגם כן היה שם מדריכון קטנטן איך להוריד תמונות מה-WWE, מהאתר של ה-WWE. אז היו לי כמה בקשות, איך תסביר את השלבים וכל מיני, לדוגמה, למשל באתר רסל בי, אחד האתרים האהובים עליי, הנה מדריך איך לרנדר, שנייה, הנה יש פה איזשהו אחד הגיב, יופי של מדריך, לא הבנתי רק איך אתה מעתיק תמונות מהאתר של ה-WWE, אתה יכול לכתוב את השלבים, תודה רבה, אחי. אוקיי, אז בגלל שאני יותר מדי עצלן, אז לא היה לי כוח לכתוב, אז פשוט החלטתי להסביר עוד הפעם. אז אוקיי, שנייה, לפני שאני מתחיל להסביר, עצה שלי אנשים, למשתמשי הפיירפוקס, בשביל להוריד תמונות, וכדי שהכל יהיה מסודר ויפה, ויהיה לכם יותר פשוט, תורידו את ה-IE tab, אחד האדונים, התוספות הכי מגניבות לפיירפוקס בינתיים, לא הכי מגניבות, אבל משהו דווקא די סבבה. מה שזה עושה זה פשוט מעביר לכם את, נגיד, איפה שאתם נמצאים הרגע, הטאב, זה מעביר לכם במקום למנוע של פיירפוקס, זה מעביר לכם למנוע של אינטרנט אקספלורר. וככה יצא לכם יותר מסודר. אז טוב, בואו נתחיל. אז בואו ניכנס לאתר של www.com. אוקיי, פשוט לקטר רק את המחדש למחשב, זה הולך טיפה לאט, אז אל תשימו לב. אוקיי, אז למשל אני רוצה להוריד תמונה של נגיד מריה. אז בואו נלך לדיבאס, בואו נלך למריה. עכשיו נלך לתמונות, בואו נלך לפוטוס. ונגיד, ואני רוצה תמונה נגיד מדיבאס אין עיראק. בואו ניכנס. נגיד, ואני רוצה את התמונה הזאת. משום מה כבר עלתה. אוקיי, אז מה שאנחנו צריכים לעשות, בשורת הכתובות תכתבו אחרי הלינק של הגלריה, אל תשכחו, חייב להיות אחר את הסלש הזה, אם לא, הלך לכם הלינק. אוקיי, תכתבו סימן שאלה, view, v-i-e-w, שווה ל-xml, סליחה, רואים? סימן שאלה, view, שווה xml. תלכו לזה. אוקיי, כפי שאתם רואים זה לא כל כך מסודר, אז בגלל זה המלצתי לכם להוריד את ה-IE tab, הנה את החרא הזה, עוד פעם אני מזכיר לכם. אוקיי, אז בואו נלך ל-IE tab, וכפי שאתם רואים זה הרבה יותר מסודר עכשיו. אוקיי, אז אתם זוכרים איזה תמונה רציתי? את התמונה השנייה, נכון? אז בואו נעתיק עכשיו את הסיומת של התמונה, רק את התמונה, הנה שם של התמונה והסיומת שלה, קופי, ובואו נדביק. והנה לכם התמונה, אוקיי? עכשיו פשוט רק תורידו save picture as, או שב-i, או שב-firefox זה save image as, וזהו, סיימתם, הנה, הורדתי, והנה לכם התמונה, זהו, תחדשו במדריך וסבבה, בהצלחה לכם אנשים, ביי.